לכל חיילי ישראל היקרים, אנחנו רואים בהיסטוריה של עם ישראל שהיו תקופות שהיה לעם ישראל צבא חזק מאוד. בזמן דוד המלך, תקופה נוספת, זה היה בזמן החשמונאים. כשאנחנו לומדים וקוראים על המלחמות שהחשמונאים עשו כנגד היוונים, אנחנו רואים את זה בתפילה, מסרת רבים ביד מעטים, גיבורים ביד חלשים. מה היה הכוח של דוד המלך, של צבא דוד המלך, של החשמונאים, שהם זכו לכאלה ניצחונות גדולים? כתוב בספרים הקדושים שהיסוד שהכל עומד עליו זה כשהחייל בשעת המלחמה, בשעת ההכנה למלחמה, מתחבר באמונה ומתחבר עם הקדוש ברוך הוא. בשעה שהחייל מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ובפרט שזה מלחמה קשה, מציאות קשה, אז ממילא גם הלב יותר מרגיש, יותר פועל, יותר חזק. ואז ברגע שאנחנו מתעוררים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה הקדוש ברוך הוא עושה ניסים ונפלאות. כפי התעוררות הלב ובקשת הלב מהקדוש ברוך הוא שיהיה איתנו, ישמור עלינו ונצח את המלחמות שלנו, כפי התעוררות של הלב, ככה נעשים הניסים ונפלאות. אחד מגדולי מפרשי התורה, בעל הכלי יקר, כותב, כאשר אדם מתעורר בעוצמת הלב, בוודאי שתפילתו נשמעת, מתקבלת ונענית. ואתם חיילים יקרים ששומרים על עם ישראל במסירות נפש כל כך גדולה, תדעו לכם, השכינה נמצאת איתכם. בפרט שברוך השם אנחנו שומעים כאלה התעוררויות של אמונה, של תשובה, של התחזקות, של התעוררות כל כך נפלאה ומופלאה. דבר הזה, השכינה שורה במחנה ישראל, השכינה נמצאת איתכם, מלווה אתכם, ולפני כל פעולה, בכל מציאות, תדברו עם הקדוש ברוך הוא, תגידו תהילים, תלכו עם ציציות. על ידי זה הקדוש ברוך הוא יעשה ניסים ונפלאות לעם ישראל, וימחוק ויבטל את כל אויבינו. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישמור עליכם בשמירה אישית, ותהיו חזקים ותתחזקו ותצליחו בכל דרככם. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.